שר הפנים לשעבר גדעון סער, שמעת את הדברים של ראש הממשלה. אתה מתנגד למתווה שהציג ראש הממשלה, אבל בתקופתך כשר פנים לא גורשו מסתננים, אז אולי זה הרע במיעוטו. בתקופתי כשר פנים יצאו אלפי מסתננים יותר מאשר בכל תקופת שר פנים אחר. רק בשלושה חודשים שאחרי הקמת חולות יצאו 4,000 איש, מה שפה מדובר שיצאו כנראה בתהליך של כמה שנים. ובשנתיים שהייתי שר פנים, אני מניח שזה משהו שמתקרב ל-10,000. לכן, אלה קודם כל העובדות לגבי העשייה. המאבק הזה הוא מאבק מתמשך, ואני לכן נתתי גיבוי בלתי מסויג למאמצים של הממשלה להוציא מסתננים בלתי חוקיים. היום לצערי זה ניצחון של המסתננים והארגונים שתמכו בהם. מה היית עושה אחרת? אם יש מדינה שלישית, רואנדה, שלא מוכנה לקבל אותם? אנחנו נותנים חותמת ויוצרים קהילת מיעוט אפריקנית בתוך מדינת ישראל, שרובם בכלל לא ביקשו מעמד. אגב, המספרים לא נכונים, מכיוון שיש הרבה יותר, ויש ילודה מאוד גדולה, ולכן הרבה יותר מרוב המסתננים יישארו. אבל יש פה דבר עקרוני. מה פתאום אנחנו מתדיינים עם נציבות האום לפליטים? אני בשעתו לא הסכמתי להכניס אותם לוועדה שעסקה בכלל במעמד של מבקשי המקלט. אין בכלל כמספר מבקשי המקלט, אנשים שהגישו בקשות מקלט כמספר שאנחנו רוצים להשאיר פה בארץ. אבל אולי בג"ץ שם מקלות בגלגלים לראש הממשלה, ולא הייתה כאן ברירה אלא להגיע למתווה הזה. תראי, בג"ץ לקח מהרשות המחוקקת והרשות המבצעת הרבה כלי ביצוע. אבל בג"ץ הכשיר את ההרחקה למדינה השלישית. אגב, בגץ גם הכשיר את חולות בסופו של דבר, הממשלה החליטה לסגור את חולות. אבל לכן, המדינה השלישית לא רוצה אותה. האחריות בסופו של דבר, על עתיד המדינה, על שמירת גבולותיה, מוטלת על הממשלה, היא צריכה לנקוט בכל הצעדים, ויש לה את הכוחות, גם אם יש מכשולים וקשיים שבגץ הציב על הדרך. ואני אומר בצורה ברורה ביותר, גם לאריתריה היום, אחרי פסק דין שניתן בשוויצריה, אחרי שמשרד הפנים הבריטי נתן בשנה האחרונה הנחיה, ואני כתבתי את זה כמה פעמים מהלך השנה האחרונה, שניתן להרחיק לאריתריה, ואין סכנה כולל... מה היית מצפה מראש הממשלה לעשות? אתה אומר להיאבק, מה לא. להמשיך להיאבק ולהוציא פה את המסתננים, כולל לאריתריה, וכולל ניסיונות, וראש הממשלה עשה את זה בהצלחה רבה, כשהגיע להסכמים מדינות שלישיות. היום אנחנו שומעים שההסכמים הללו נפלו, עד היום אנחנו לא ידענו, גם לבית המשפט לא דווח דבר בעניין הזה. בסדר, נניח, אפשר לעשות מאמצים להגיע להסכים עם מדינות אחרות. אסור להרים ידיים. מה שקרה פה זה הרמת ידיים וויתור על עקרונות של מדיניות ההגירה שלנו. למרות ש-16,000 מסתננים יצאו מכאן? מה זה 16,000? אנחנו הוצאנו הרבה יותר מ-16,000. הוצאנו הרבה, במהלך השנים הללו שהם פה, יצאו רוב הסודנים, נשארו רוב האריתראים. הוצאנו הרבה יותר מ-16,000. זה מאבק מתמשך על הצביון של מדינת ישראל. מה הלקח? הרי אנחנו חיים בתקופה של נדידת עמים. ביבשת אפריקה יושבים 4-5 מיליון לפי הערכות של האום, לא במדינות המקור. הם אומרים, אם נגיע לישראל, נרוויח בסוף או ישראל או אירופה. כן, אבל אני חייבת פנטסטי. לשאול אותך, עד זה כמה, נשמע מצויד. עד כמה זה יחזק את גידול. מדיניות ההגירה, את ההרתעה שלנו בעתיד? עד כמה הביקורת שלך היא ביקורת פוליטית? הרי אתה לא מסתיר את כוונותיך שבבוא היום אתה מתכוון לרוץ לראשות הליכוד, אז אולי המיצוב הזה הוא סוג של אינטרס פוליטי. אני אינני מקבל את זה, שכאשר אני נותן גיבוי לראש הממשלה בנושאים הלאומיים, זה בסדר, ואם יש לי מחלוקת עם ראש הממשלה בנושא לאומי, כמו שהייתה לי בהסכם שהוא חתם עם ארדואן, והיום שמעתי את אחד משרי הקבינט אומר, אולי טעינו אז, אם יש לי עמדה בנושא לאומי, והיא לפי דעתי חשובה לעתיד ישראל, אני אומר אותה בצורה הברורה ביותר, ומי שמכיר את הליכוד היום יודע שזה לא הדבר כנראה הכי נוח בעולם, אבל זה לא רלוונטי מבחינתי. כן. ולכן אני מכבד את ראש הממשלה, אבל אני גם לא מפחד לומר את עמדתי, ואומר את עמדתי גם בעתיד בכל נושא לאומי שעומד על הפרק, בין אם הוא עושה דבר נכון, כמו שאתמול אמרתי כאשר הוא השיב לארדואן מנה אחת הפעמים, וגם אם לפי דעתי הוא שוגה, לפי דעתי בנושא הזה הוא שוגה שגיאה חמורה. אוקיי, השר לשעבר גדעון סער, תודה רבה לך. אני רוצה לעבור עכשיו לכתבנו, לירן לוי, בדרום תל אביב. אתה עם תחושות התושבים שם.
כן, שלום, ערב טוב, דנה מגינת לוינסקי. אולי במילים אחרות, החצר האחורית של דרום תל אביב, גינת לוינסקי, אחד הסממנים הבולטים לכל הדבר הזה, ובהחלט יש כאן תחושות קשות בקרב תושבי דרום תל אביב, שאולי ציפו להחלטה אחרת של ראש הממשלה ולהסכם אחר. הם מרגישים שהפקירו אותם. אני גם שוחחתי עם אסתר, עם קורין גלילי, ביתה של אסתר גלילי, זכרה לברכה, שנרצחה על ידי מסתנן לפני כ-8 שנים, רק לאחרונה שמענו שהוא שוחרר ממאסר, והיא אומרת שביום הזה אמא מתהפכת, מסתכלת עליהם למעלה ועל הסבל שלהם, הוא מתהפכת בקבר. דברים מאוד קשים שאומרת היום, כאמור, קורין גלילי על המהלך הזה. ואני רוצה לצרף אלינו לשיחה את מונים, שהוא מספר שהוא הגיש בקשה למקלט. אתה הגעת מדרפור, הגשת בקשה למקלט ועדיין לא קיבלת תשובה. איך אתה מרגיש ביום הזה אחרי ההחלטה? כן, אני הגשתי את הבקשה שלי לפני חמש שנים ועדיין לא קיבלתי תשובה על זה. ועל ההסכם, מה שקרה היום, אני רוצה להגיד שזה הסכם אדיר בהחלט, אבל עדיין אנחנו שמחים בזהירות, בגלל שהיו מלא הבטחות של הממשלה וזה לא קרה, ולכן אנחנו רוצים לראות שזה באמת קורה. ובבחינתנו כמבקשי מקלט, אין הבדל אם אנחנו נהיה בישראל או במדינה אחרת, כל עוד שאנחנו מקבלים הגנה מהמדינה שאנחנו מגיעים אליה. אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך על הדברים. אז שמעתם את הדברים, אנחנו נחזור אליכם מכאן בהמשך. תודה רבה לירן. פרשננו אראל סגל, שמעת את הדברים, הביקורת על ראש הממשלה רבה. איך הם מגיבים בסביבתו הערב? אני לא יודע לדבר בסביבתו, אני יודע לדבר מסביבתי. ואני מבין את הדברים שנאמרו, וזה מקרה קלאסי של אוהלי מייצרי ואוהלי מיוצרי. מכיוון שהמדינה השלישית חזרה בה מכוונתה לקלוט את אותם מסתננים, והם מדובר ב-15,000 בערך, אז ההסכם הזה הוא סוג של הרע במיעוטו. יש בו הרבה שאלות, יש הרבה שאלות לגבי העתיד. כלומר, לגבי הפיזור שלהם בארצה, אם בהחלט יתבצע הפיזור הזה. כיצד ימנעו, למשל, איחוד קרובים? מה שאני מבין, מה שמדווחים זה שבחמש השנים שהם יהיו במעמד תושב ארעי, הם לא יוכלו לבקש איחוד משפחות, שזה בעיה, כי כל אחד כזה יכול להפוך ל5. אבל נדמה לי שאנחנו נמצאים, והסוגיה היותר משמעותית היא הגבול הימי של ישראל. אם ישראל הופכת שוב למדינה שדרכה אפשר להגיע לאירופה או להיקלט בתוכה, היא הופכת עוד פעם לסוג של אטרקציה עבור מאגרים באפריקה, ועל השאלות האלה צריכים לענות. נדמה לי שהאופציה של רואנדה ירדה מהפרק, ולכן לפקוט על חלב שנשפח לא יעזור, אלא איך מתקדמים הלאה, איך עוצרים את הזרם שיבוא, איך מפזרים את אלה שנשארים, ואיך מוציאים את אלה שהוחלט להוציא אותם. כי כמו שאני שומע, אם באמת גרמניה ואיטליה טוענות שהן לא יודעות על הדבר הזה דבר, אז אנחנו קצת בבעיה, כי המסתננים האלה צריכים לצאת לאיזושהי מדינה. אז שר הפנים לשעבר גדעון סער, אם באמת המסתננים צריכים לצאת, לעזוב לאנשהו, לאן הם ילכו? אני אמרתי קודם, לפי דעתי, הנתונים היום בשלים להוציא את רוב המסתננים היום שאנחנו מדברים עליהם עם אריתריאה, וניתן היום להשיב מסתננים לאריתריאה. מדינות מערביות נוקטות בעמדה הזאת. אני לא מדבר על מי שהוועדה והשר בסופו של דבר מאשר שיש לו מעמד של פליט בגלל שיש סכנה לחייו. מי שאין סכנה ממשית לחייו, ורוב ההחלטות שלנו היו בשעתו על בסיס בדיקה פרטנית שהם לא מסתננים, אפשר בהחלט להשיב אותו גם למדינת המוצא. דבר אחד אסור לעשות בדברים האלה, להרים ידיים, מכיוון שזה אף פעם לא רק אלה שנמצאים כרגע. זה איתות רב עוצמה כלפי חוץ, ואנחנו חיים בתקופה של נדידת עמים, ואנחנו צריכים להגן על העתיד של המדינה היהודית. אוקיי, הדברים ברורים. השר לשעבר גדעון סער, פרשננו אראל סגל, תודה רבה לכם.